תמים. אף אחת לא אוהבת תמים. כשהם על החולצה או על הקיריים, מאוד ברור לנו מה לעשות. אבל מה עושים כשהם פתאום מופיעים על האור? היום נדבר על היפרפיגמנטציה. בעברית פשוטה, מצב שבו בעקבות עודף פיגמנטים נוצרים כתמים קיים באזורי אור שונים. על הגוף, אבל בעיקר בפנים. אז לפני שאתם שואלים את עצמכם איך זה קרה דווקא לי, כדאי שתדעו שזו תופעה מאוד נפוצה, במיוחד במקומות עם שמש חזקה כמו ישראל. חשיפה מוגברת לשמש הינה תמיד מסוכנת לאור, אבל בזמן שינויים הורמונליים התופעה מחריפה. נשים רבות בשליש השני והשלישי להיריון, וגם נשים המשתמשות באמצעי מניעה הורמונליים בגיל המעבר. גם גברים סובלים מהתופעה. היפרפיגמנטציה עלולה להופיע גם אחרי נטילה של תרופות מסוימות, כמו למשל סוגי אנטיביוטיקה, תרופות לטיפול באקנה, כמו גם חשיפה לשמש לאחר אירוע טראומטי שעבר על האור. לדוגמה, הסרת כתובות קעקוע, כוויות, טיפולים אסתטיים מסוימים. אז כן, ישנם הרבה דרכים לזכות בציורים האלה על האור שלנו. אבל תנו לי להרגיע אתכם. היפרפיגמנטציה הינה תופעה רווחת. היא בעיקר אסתטית. אין צורך להילחץ. אתם ממש בסדר. הטיפולים בהיפרפיגמנטציה נחלקים לשלושה. לייזר, טיפולים כימיים שניתן לבצע רק באמצעות רופא, ותכשירים למריחה על פני האור שניתן לבצע בבית. תכשירים למריחה יכולים להיות קרם מוכן או תכשיר שנרקח עבורכם. כאן מרכזי ההכנות הרוקחיות נכנסים לתמונה. אלה אינם מרכזים מיוחדים העורכים תכשירים המיוצרים בהתאמה אישית לכל מטופל או מטופלת על פי הצרכים שלו או שלה ולפי סוגי הפיגמנטציה ממנו הוא או היא סובלים. כן, גם לנו יש כאלה. הטיפולים באמצעות תכשירים מהקטגוריה הזו אינם לרוב פשוטים, נמשכים בדרך כלל כמה חודשים בודדים, וזהו. חומרים הפעילים בקרמים גורמים לקילוף עדין. לכן, בתקופת הטיפול חשוב מאוד למרוח קרם הגנה דרמו-קוסמטי, היפואלרגני, עם מסן קרינה 50, לפני כל יציאה לשמש. זכרו, הדרך הטובה ביותר למנוע היפרפיגמנטציה הינה פשוט להקטין את החשיפה לשמש. אם יש לכם עוד שאלות, אני ורוקחי סופרפארם זמינים לכם בסניפים או בצ'אטים הרוקח באתר. אז רק בריאות. הרוקחים שלנו עושים הכל כדי שכולנו נרגיש יותר טוב.